לעד הוא סרט על עונה אחת בחיי בית"ר ירושלים, עונת 2012-2013. אז צורפו לקבוצה שני שחקנים מוסלמים מצ'צ'ניה. מהלך שבעצם דרדר את הקבוצה לתאומות שאף אחד לא תיאר שהיא תגיע אליהן. והסרט הוא על הקבוצה. מה קורה לשחקנים שהקהל שלהם מתהפך נגדם? מה קורה לאוהדים שהקבוצה שלהם מנסה לשנות את האופי שלה? זה סרט יוצא מן הכלל, מי שרואה את זה. מי שחווה את זה, זה קשה. איך אומרים? קצת גרד את הפצעים. אוהדי בית"ר ירושלים עכשיו נוטשים את טדי, לא מכיר תופעה כזו בעולם. תחושות הן תחושות לא קלות, זה מחזיר אותי 3 שנים אחורה לתקופה שבעצם שינתה את החיים שלי. אני יודע שיש אלפי אוהדי בית"ר ברחבי הארץ שחשו שרוח רעה השתתה להם על המועדון. הסרט הראה את הכל, הראה את האמת. לא יודע אם בכדורגל העולמי יש לזה איזה תקדים. שקבוצת אוהדים די נכבדה בכמות גרמה לקבוצה פשוט מלגעת בטופ, לקחת תואר, אנחנו כמעט ירדנו ליגה. ריסקו אותנו. בית"ר ירושלים ממשיכה ברצף הפסדים מאז הגעת שני השחקנים הצ'צ'נים, מוצאת עצמה בתחתית הטבלה ובסכנת ירידה לליגה השנייה. כשהתחלנו לצלם לא היה לנו מושג מה אנחנו מצלמים. אני חושבת שאף אחד לא ציפה ולא צפה את הטירוף המוחלט הזה שהלך שם. אין מילים לתאר את זה. אני הייתי אחראי על כל הלהקה הזאת, ואתה חווה את זה ביום-יום, באימון, שעה-שעה. זה כאילו לקחו משהו וקיבו אותו. האוהדים מחסלים במו ידיהם את בית"ר ירושלים. אצטדיון הוא לא רק משקף את מה שקורה בחברה, אלא בעצם הוא מטרים. זאת אומרת, אם את רוצה לדעת לאן מועדות פניה של חברה ישראלית, תלכי לאצטדיון. וככה בעצם כל הזמן ראיתי את הסרט הזה. חבל שהספורט הוא לא טהור. נקי מגזענות, נקי מכל הדברים האלה, ולא מה שהם אמרו בית"ר טהורה לעד. מזמינה את כולם לבוא ולראות את הסרט. יש לי תחושה שכל אחד יכול למצוא משהו מאוד מאוד מעניין בסיפור הזה.